1542 בקריירה שלו הוא על הבמה. זה תיאטרון במזרח תל אביב, אי בין בתי הימורים, מועדוני חשפנות ודירות של נערות ליווי. למולו שולחנות וכיסאות, עליהם יושבים כ-100 אנשים. חלקם מדברים ושותים, חלקם דוממים, מקשיבים. הוא בן 45, נמוך קומה, פנים ארוכים, שני קמטים עמוקים היורדים מהפה למטה, לבוש במכנסיים הדוקים וחולצת כפתורים כחולה המסתירה את הקרס הקטנה. השם שלו צור, ערן צור. לרגליו יושב המשורר. למרות משלח היד הענין, הבחור הזה מוצק, גדול, מגולח ראש, שריריו דרוכים, עיניו מזרות, לא מביט לצדדים, כל כולו מרוכז בידו, שמתעסקת במשהו שנמצא בתוך תיק בד מרופט. פתאום הוא קם והולך לכיוון הבמה. האנשים מסביבו אומרים לו, שב, אתה מסתיר. המשורר אינו מגיב, אלא שולח את רגל ימין לגובה הבמה, מזנק ונעמד לימינו של צור.